להיות שמח ולרקוד. כתבה ריקי זקן. יש ימים שחם לי, יש ימים שקר לי, יש ימים שמבולבל לי, יש ימים שמתרגש וימים בהם חושש. רוצה להיות שמח ולרקוד, לא חשוב איך הרגשתי אתמול. יש ימים לצלילה וימים של כפור, יש ימים בהם אני מרגיש גיבור. לפעמים הענן לבן, לפעמים הוא אפור. רוצה להיות שמח ולרקוד, לא חשוב איך הרגשתי אתמול. היום יום חדש, בו אני יכול לבחור להיות שמח ולרקוד.